שלום לכולכם, פרשת ויגש, הדברים יהיו לרפואת הפצועים, הצלחת החיילים. בפרשה שלנו יוסף מתוודה לאחים. כל הסיפור הזה בין יוסף לאחים הוא לא מובן בכלל. כאילו, איך האחים לא זיהו כבר שזה יוסף? זה מההתחלה עד הסוף. כאילו, בהתחלה הם באו אליו, הוא האשים אותם כמרגלים. אף אחד שבא אליו, כל מצרים, כל העולם באים לשבור אוכל, אף אחד לא הוא שם כמרגל. אחרי זה התחיל לשאול אותם מלא שאלות, יהודה כבר שואל אותו, מה אתה שואל כל כך הרבה שאלות, מה אנחנו רוצים להתחתן עם אחותך? אחרי זה שאל אותם על בנימין, אחרי זה שם להם כסף בשקים, אוקיי, חזרו, שואל אותם כל שנייה, מה שלום אביכם? אחרי זה יושב איתם לסעודה, מסדר את כולם לפי הגילאים שלהם, כל אחד לפי סדר השבטים לפי הגילאים. אחרי זה הכוס מבנימין, כאילו זה כבר מי יושב לאכול עם יוסף, זה כבר היה מוזר. יותר מזה, קלסתר פניו של יוסף כקלסתר פניו של יעקב, פירוש, כשהם באים רואים את יוסף, הם רואים את אבא שלהם. איך לא עליתם על זה שזה יוסף? יותר מזה, כשיוסף התוודה, הם לא האמינו לו, היה צריך להוכיח שהוא מעול. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שהשבטים, אנשים כל כך חכמים ונבונים, לא מדובר פה על תמימים וטיפשים, איך יכול להיות שהשבטים לא עלו על זה שזה יוסף? אומר בעל הדגל מוסר, בן אדם שיש לו נגיעות, לא יכול לראות את האמת, בשום פנים ואופן לא. האחים בשום פנים ואופן לא רצו להאמין עמוק בתוכם, לא רצו להאמין שזה יוסף. למה? מה קרה אחרי שגילו שזה יוסף? ונבהלו בפניו, תוכחה. חז"ל למדו מזה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, נורא והיום מה שהאחים הרגישו, שיוסף התוודה. אם הם היו מגלים את זה בעצמם, היה קורא להם את אותו מצב, מה שקרה כשיוסף הוכיח אותם, התוודה בפניהם. אז הם לא רצו את זה, מפחד של בושה, בתוך עמוק בתוך עצמם, לא רצו להאמין בזה. אז לכן האחים בשום פנים ואופן לא יכולו לקבל את זה שזה יוסף. על זה אומר רבי יוחנן וסרמן, השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. מה פירוש? שיש לאדם נגיעות, והנגיעות היא נגד הרצונות שלו, לא יעזור כלום, שיהיה חכם, זה לא משנה. כמה שיהיה חכם, הוא לא יראה את האמת, הוא לא יראה אותה, זה נגד הרצון שלו. זה כמו חכם שהוא שיקור, אז כל החוכמה שלו לא תעזור לו כשהוא שיקור. נגיעות זה כמו שיקרות, בן אדם נגוע, כמו שיקור, לא יכול לראות את האמת. אז זה אומר רבנו לפיאן, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה זה יום הדין? דין זה בהתאם למעשה שלנו. תוכחה זה הסתירות שהיו בתוכנו. מה עשינו? לדוגמה, בן אדם אומר, קשה לי לקום בבוקר, לא יכול, אני עייף, אני יכול לקום רק ב8:30-9, לא יכול לקום לפני זה. קשה לי. אבל פתאום תביא לו איזה עסקה, תגיד לו חודש שלם, המשקיעים יכולים לבוא רק ב8 בבוקר, אתה צריך להתפלל עוד לפני זה, אז יקום לך חודש לנץ, אין בעיה, פתאום יש לו כוח, הוא נהיה סוס. אבל זה עסקה של כמה מאות מיליוני דולרים, בשביל זה הוא קם. בן אדם אומר, קשה לי ללמוד, שמע, אני לא יכול ללמוד, אני לשבת 3 שעות רצוף, קשה לי. אני יכול חצי שעה, אבל שים אותו מול איזה סרט מעניין, דבר מעניין שאוהב, גם ישב 4 שעות. בן אדם לא רוצה לצאת, אומר, אין לי כסף עכשיו לתת צדקה, המצב שלי לא טוב, אני פטור ממצוות צדקה עכשיו. אבל פתאום הבת שלו מבקשת משהו, הבת שלו מתחתנת, אבל זה, צריך לקנות בית, צריך לקנות משהו יקר, פתאום יש כסף. מה עשה יוסף עם האחים? הוא בא והוכיח אותם על הנגיעות שלהם. הנגיעות. הם היו נגועים ולא רצו לדעת שזה יוסף. הוא הוכיח אותם על זה, על הנגיעות הזאת, על התוכחה הזאת נבהלו מפניו. על זה אומרים חז"ל, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה שיוסף כמו קטנן של האחים, והוכיח את אחיו מהנגיעות שלהם הזאת, אותו אוי לנו אחד כמה וכמה לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא יבוא ויוכיח כל אדם על הנגיעות שלו, הנה לזה קמת לזה לא קמת. התוכחה הזו של השם לאדם, על זה כמו אומרים חז"ל, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, התוכחה. שהיא הסתירות שהאדם פועל על פיהם. יש לו נגיעות לגשמיות, זה נוגע לגשמיות, יש לו כוחות, יש לו הכל. נוגע לרוחניות, הוא נהיה עייף ועצל.
אז אנחנו צריכים להיפטר מכל הנגיעויות האלה, ובן אדם צריך להגיד לעצמו את האמת. אפילו בן אדם שעושה איסור, שיגיד לעצמו, אני עובר עכשיו איסור, אני עושה דבר לא נכון, כי יש לי יצר הרע. יש לי יצר הרע ואני נופל בו, רק אז יש סיכוי שהאדם יתגבר בהמשך על יצר הרע. איך? על ידי תפילה לבורא עולם, מבקש ממנו השם, תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי וכו'. אבל בן אדם שבא ומכשיר את האיסור, אומרת על זה הגמרא, שעשה אותו כהיתר, הוא לא היתר ממש, עשה אותו כהיתר, ואז הוא בעצם לא עובד על זה, הוא לא עובד על הנקודה הזאת, הוא לא מתפלל על זה חזק מול בורא עולם, הוא ממשיך לעשות את זה, ונעשה לו כהיתר. אנחנו צריכים להתגבר על כל הנגיעויות שיש לנו, הגשמיות, ולהתגבר על זה, ולהפוך את כל מהות חיינו לרוחניות, שכל המעשים שלנו יהיו רוחניים על פי רצון השם. שנזכה כולנו, בעזרת השם, אמן ואמן.